אהלן חבר'ה, חמש טעויות שאנשים עושים לקראת היום סיירות אבל קודם כל ביום שלישי הקרוב בשעה שבע אנחנו נפגשים שוב לשיחה מי שעדיין לא היה בשיחה ברוכים הבאים, זה ללא תשלום מוזמנים להיכנס פה לקישור ולהשאיר בתוך הקבוצת וואטסאפ שם מלא ומאיפה אתם בארץ אז חמשת הטעויות קודם כל, כמובן מי שעוקב אחריי, טעות ראשונה זה שאנשים לא עובדים ספציפית אם אתם מתאמנים בפארקים או בכל מיני מקומות תזכרו ימי סיירות מתקיימים בחולות, בעליות תלולות ואתם חייבים לעבוד בדיוק לפי מה שמחכה לכם אחד מבחינת השטח, שניים מבחינת התרגילים אוקיי? מי שלא יודע מה התרגילים, תסתכלו בהרצאות קודמות שלי אז קודם כל חובה לעבוד ספציפית זה כאילו אתם הולכים לבחינה בתנ״ך ולומדים חומר על ביולוגיה אתם בכלל לא לומדים חומר שהוא לא לבחינה הספציפי קודם כל הטעות השנייה זה שאתם מתאמנים יותר מדי ספציפיים. מה הכוונה? אם אתם עובדים, חשוב לעבוד בידיים של איש מקצוע שידע באיזה יום עובדים על עליות, באיזה יום עובדים על צבולת ריאה, באיזה יום על זחילות, באיזה יום על סדרי הגאה, איך משלבים את כל הדברים בצורה חכמה, למה? כי אם אתם תתאמנו כל יום או יותר משלוש פעמים בשבוע, אתם יכולים להעמיס על עצמכם ולהיפצע או שאתם יכולים להעמיס את עצמכם מנטלית ועוד שבוע כבר יצא לכם מכל הכיוונים חייבים לבנות חכם את הדברים הדבר השלישי, הטעות השלישית זה אם אתם מתאמנים לבד, למה? איפה הבעיה? אין לכם תחרות ברגע שאתה מתאמן לבד עם עצמך אין לך תחרות, אין לך קנה מידה אתה קובע את הכל מה יהיה ואין לך את מה שנקרא הבלטם, הבלתי מתוכנן ביום סיירות אתה לא תדע מה הולך לקרות לך, מישהו יגיד לך, לכן אם מתאמנים בקבוצה, אחד יש תחרות, שניים אתה עובד בצורה מקצועית, אם אתה עדיין של איש מקצוע, ושלוש אתה עומד בפני הבלטם, אתה לא מחליט בעצמך מה יהיה. הדבר הרביעי, הטעות הרביעית שאנשים עושים זה שוכחים לעבוד בצורה יסודית על היסודות, מה הכוונה? בכדי שאני אהיה חזק בסדרי הגעה, בשקים, בכל הדברים. אני צריך בסיס גופני. חייבים לעבוד כל הזמן גם על היסודות, על הכוח, על היציבות, על שרירי הליבה, על סבולת לב ריאה, על כל המרכיבים שעליהם נבנית היכולת הספציפית. הדבר, הטעות החמישית שאנשים עושים זה שהם חושבים שהכל מתחיל ונגמר ביום סיירות. רק היום בבוקר פנה אליי מישהו ואמר לי, יובל אני רוצה להצטרף לחודש, רק לעבור את היום סיירות. אמרתי לו מצטער אם אתה באמת רוצה להתכונן כמו שצריך לצבא אצלי רק תהליך למחויבות לאורך זמן למה? כי יום שערות סיימת עברת נו מחכה לך גיבוש נגיד עברת את הגיבוש בשעה טובה מחכה לך מסלול בוא נלך מצב שלא עברת עם יום שערות עכשיו יש מטרה הבאה גיבושון צנחנים דובדמה לא משנה מה יש לכם מטרות תמיד מטרות חדשות חובה לכן תזכרו עם כל הכבוד ליום סיירות, ויש כבוד וחשוב להגיע מוכנים, אתם רוצים להגיע מוכנים לשירות הצבאי, ולא רק ליום סיירות, תהיו רציניים לטווח ארוך חבר'ה. עוד פעם אני חוזר, ביום שלישי בשעה שבע אני אשמח לפגוש אתכם ללא תשלום, מי שעוד לא היה, מי שכבר היה בהרצאות שלי לא צריך להיכנס לקבוצה חדשה של וואטסאפ, מי שעוד לא היה שייכנס לקבוצה פה, ישיר שם מלא ומאיפה בארץ, אשמח לראות אתכם, נותן לכם עוד כלים עוד דרכי מחשבה ועוד טיפים סופר משמעותיים שיעזרו לכם להצליח ביום סיירות. אז שיהיה לכם בהצלחה, מוזמנים לשתף חברים, מי שעוד לא עשה מנואל לערוץ מוזמן לעשות, יום שלישי שבע בערב אני מחכה לכם, ביי ביי